תבחרי אפונה. יהיה נחמד בחורף. יהיה מלא בתיק שלי. אפונה אחת, שתי אפונה. היי, איש הסנאי. מה אתה עושה? מדוע? החורף מגיע, יש לאסוף אפונה. הנה אני, הו. למה אתה מנקר אפונה של אנשים אחרים? כמו זר. מצאתי אותו. ואתה בנית את זה? קיש. היי, אתה אחד. אתה כמוך. אני אקח אותך למקום כזה, אתה לא תאכל אפונה בעוד 100 שנה. תאכל. בואו נלך. אנחנו חברים גדולים. החלטנו לחלוק הכל. חצי עוגה. אפונה אחת. שתי אפונה. מה זה? המחסן הוא כזה. האפונים כל הדרך עד לגג. של מי זה יהיה? בתיקו. איך אנחנו מגיעים לשם? זה הכביש. קדימה, בואו אחריי. של מי המחסן הזה? בשבילנו. בשביל כולם. עזוב את הזנב, זה כואב. אם אשחרר אותה, היא תעזוב. ובכן, אז תזדרז. סי. עזוב את הזנב, זה כואב. עזוב את הזנב, זה כואב. אם אני מרפא, זה כואב יותר. ובכן, תחזיק חזק. אני לא עוזב עד שאני לבד. איך? על הרצפה? עד שאני אוכל הכל. ואני ירד לרצפה בהדרגה. ואני בהדרגה. למה אתה לא מדבר? פה מלא. מה? פה מלא. למה אתה לוקח את האפונה שלי? כמו שלך? כי זה שלי. הנה לך. בואו נחלוק את זה. בוא. אפונה אחת. אפונה שנייה. אפונה אחת. אפונה שנייה. אפונים אחד. כל כך הרבה זמן. בואו נלך חופים. בוא. זה לי. זה לי. זה לי. זה לי. זה בשבילי. זה לוקח כל כך הרבה זמן.
בוא. למה אתה לא אוכל? סטירגו. כן, אין בעיה. הנה, רוצה לחלוק את האפונה? כמו זר. מצאנו, ואספת אותו? אז אתה צריך להיות חמדן. טוב של מישהו אחר הוא לא טוב. זה אתה, האוצר של אף אחד, של אף אחד. אתה, אלוהים אדירים.